מה קורה? בסדר. פתאום אנחנו כזה בלוז אחר. במשהו חדש. משהו חדש ומרגש, יש לומר. נכון. שוב פעם אנחנו מתרגשות. כל הפודקאסט הזה בסימן התרגשות. לגמרי. אנחנו במקום חדש, אפשר להגיד לנו מזל טוב. נכון, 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 אנחנו במקום חדש. בוא נגיד למה אנחנו במקום חדש. כן, שזה סיפור קצת עצוב. הקלטנו לכם את אחד הפודקאסטים, והוא פשוט, והיינו מה זה מבסוטות עליו. וואו, יצא מעולה. כן, הוא היה כאילו מדויק, ואז כאילו, אנחנו כזה, טוב, יאללה, תשלחי, בוא נראה. אין סאונד. כלום, לא... כלום. לא חיברנו משהו. כן, זה מה שהייתם שומעים. ואז אמרנו, די. וואי, זה היה מדכא. הכל תלוי בנו. כאילו, אנחנו היינו תמיד אחראיות כאילו על הסאונד ועל הזווית ועל המראה וזה, ואז אמרנו, בוא נעשה את זה מסודר. גם קיבלנו מכמה וכמה מכם הערות עם א', על כאילו על זווית ועל סאונד ועל זה, ולשפר ורמקולים וזה, ורצינו שזה יצא הכי טוב שיכול להיות. אז החלטנו קצת להשקיע בזה יותר. נכון. בזכות הפידבקים שלכם, אגב. לא, באמת. גם זה, וגם הנושא של הפרק שנמחק לנו היה מוטיבציה. אמת. ובשביל שיהיה לנו מוטיבציה להקליט שוב פרק על מוטיבציה. היינו ממש צריכות לקחת את הידע הפרקטי וליישם אותו עלינו. לגמרי. אבל עשינו את זה. עשינו את זה. אז אנחנו מקליטות לכם פעם שנייה. לגמרי. פעם שנייה, ויהיה יותר טוב אפילו הפעם. כן, אני בטוחה, זה לטובה. כן. אז כבר נתת את הספוילר, שהנושא שלנו זה מוטיבציה היום, ואנחנו הכי אוהבות להתחיל עם הגדרות, כאילו. אבל צר לי לאכזב, אין הגדרה, כאילו אין מילה שתחליף בתרגום מדויק את המילה מוטיבציה. נכון, אין תרגום לזה בעברית. אבל אני כן יכולה לתת הגדרה, שזה בעצם הנאה. דחף, הנאה עם עין, מלשון לנוע, מלשון תזוזה, שזה דחף פנימי שמניע אותנו להתחיל פעולות מסוימות. שזה נשמע יותר ברור. נכון. זה באמת יותר ברור, וגם באמת אפשר להגיד שאני חושבת שמוטיבציה זה משהו שאנחנו מתעסקים בו המון, גם כאנשים, איפה את רואה את זה? פרטיים, וגם כהורים. הורים. אנחנו מתעסקים בזה מלא כהורים, כאילו איך אני מדרבן את הילד שלי לעשות דברים. נכון. כל הזמן אני רוצה לדרבן אותו, תעשה את זה, אני רוצה לתת לו את המוטיבציה. אני חובה את זה בגן. בואו נשב, בואו נקום. כאילו כל פעם צריך למשוך אותם כזה, לדחוף אותם. כל פעם אנחנו מתעסקים במוטיבציה. נכון. שאמרתי את המילה לדחוף, וזה כאילו ישר מתקשר לי למשל, שעשינו כזה אנלוגיה כזאת, שמוטיבציה זה כמו, יש לנו רכב, והרכב צריך לנסוע, אז אפשר לדחוף את הרכב ולקדם אותו ליטרלי בקילומטרים, אבל אפשר לשים לו דלק, שזה המוטיבציה? שזה המוטיבציה האמיתית, ואז הוא זז לבד. נכון. אז אמרנו את המילה לדחוף, ובאמת כאילו אמרתי, וואלה, אנחנו הרבה פעמים דוחפים את הילדים כמו הרכב מאחורה, אבל לא באמת שמים להם דלק. את המוטיבציה. אז זה נכון, וזו אנלוגיה ממש יפה, וזה מתחבר ממש גם למה שמחקרים אומרים. כי מחקרים היום אומרים שבשביל שלילדים יהיה מוטיבציה, שהם יהיו בעלי מוטיבציה, הם זקוקים לזה שניתן להם את האפשרות לקבל החלטות לבד, את העצמאות הזו, ושלא נכריח אותם לעשות דברים, שלא נדחוף את האוטו. די. בדיוק זה. זה שאנחנו דוחפים את האוטו, זה רק פוגע להם במוטיבציה. וואי, ואנחנו כל היום דוחפים אותם. אנחנו כל היום דוחפים את האוטו. גדול. לגמרי. אבל רגע, אז עכשיו נשאלת השאלה, באנו לתת פרקטיקה. נכון, תמיד. אז איך ממלאים דלק? איך כאילו יוצרים את הדלק הזה לבד? סבבה, אני יודעת שדופמין נותן מוטיבציה. אבל חוץ מלהפריש דופמין ולגרום לנו כאילו... ופרקטית איך את מפרישה את הדופמין הזה, תפרישי דופמין. אפשר לשבת בשמש, אפשר... אבל אנחנו רוצים משהו פרקטי. איך אפשר באמת שזה יבוא מבפנים? מבפנים. שאני מסייגת רגע את הבפנים הזה, כי אני יודעת את ההמשך, אבל... נכון. נכון? נכון, נכון. אחרי זה נדבר על גם סוגי המוטיבציה, אבל קודם כל בכלל איך אנחנו יוצרים את המוטיבציה. באמת מוטיבציה שמבפנים, אז איך יוצרים את המוטיבציה הזאת? יש לנו 3 דברים שאנחנו צריכים אותם. אנחנו צריכים, 3 דברים שאנחנו צריכים אותם. תפסי לך. כן. value, confidence ו-choice, נקרא באנגלית, אז value זה ערכים. יפה. בוא נפרק אותם אחד אחד? אחד אחד, אז קודם כל ה-value ערכים. אנחנו צריכים לחבר... רגע, מה ערך קשור? למוטיבציה. מה קשר טבלת הערכים שלי למוטיבציה? מה הקשר? בואי תעשי לי סדר. אז בשביל שיהיה לי מוטיבציה, אני צריך לחבר את זה לערכים שיש לי. ואם אנחנו מדברים על הילדים שלנו, אז אם אני רוצה להכניס לילד שלי מוטיבציה לעשות משהו, אני צריכה לחבר לו את זה לערכים שכבר יש לו. אוקיי. ולילדים יש כל מיני ערכים. יש להם ערכים?
בשלב הזה של החיים? יש להם ערכים, אולי לא ערכים כאילו סופר גדולים, כמו שאנחנו רגילים שלנו יש, או שיח סביב ערכים, אבל יש להם ערכים. יש לך דוגמה. ערך אצל ילד יכול להיות כמו נגיד ילד שמשחק בלגו, ונורא חשוב לו שזה יהיה כזה מדויק. ספרי לי על זה. אם אני מזיזה לו את הקומה השלישית. מכירה את זה שכאילו כל הלגו חייב לעמוד בדיוק אותו דבר, או הקוביות צריכות לעמוד בצורה מסוימת. ואז אני שמה והוא אומר לי, לא ככה, והוא מפרק ועושה אותו דבר. אבל כן. אז יש לו ערך. שזה ערך האסתטיקה הישרה, מסודרת. כן, יושב לו על זה. שלמות כזה. שלמות, כן. שזה ייראה בצורה מסוימת. ואז אני יכולה לחבר לו את זה. למוטיבציה, נגיד, של לנקות את הלגו. וואו, אני רואה כמה חשוב לך שהלגו יהיה מסודר, שהוא יהיה יפה, שהוא יהיה חזק, שהוא יהיה טוב. בוא נאסוף את זה ככה גם. בוא נאסוף את זה בצורה מסודרת מאוד, או כדי לשמור על זה, בוא נאסוף את זה. זה מתחבר גם, נגיד, לילדים שנורא אוהבים אומנות, כן, הם רוצים שהכל יהיה יפה, והצבעים יהיו יפים ומדויקים, אז אתה אומר להם, וואו, איזה יפה, איזה צבעים יפים, אנחנו חייבים לשמור עליהם, שפעם הבאה הם גם יהיו ככה יפים, גם יצליחו להוציא לכם אומנות יפה. ואז ייתן להם מוטיבציה לשמור על הטושים, לשמור על הלגו. זה הרבה יותר נותן מוטיבציה מאשר תסדר את זה אחריך, זה יערס ככה. כן. אפילו בזה שאמרתי זה יערס, זה לא מחבר אותו לערך שלו של למה, מה אכפת לי שזה יערס? כן. למה אני רוצה שזה לא יערס? אבל אם אני מחברת לו את זה, אתה אוהב שזה יוצא יפה וטוב, אז בוא נשמור שזה לא יערס. וואי, אני אחבר את זה לדוגמה שלי, יש מהחיים שלי, שאני כאילו נזכרת שאת מדברת, גילוי נאות. גילוי נאות מביך. כשאני הייתי ילדה, כזה כיתה א' ב', אז סבבה, יש את הרוטינה הזאת של ארוחת ערב, מקלחת, אני מסתרקת, אני ילדה מטולטלת, אז להסתרק זה חלק משמעותי ביום. ואז פתאום, ואז תמיד אמא שלי הייתה מעירה לי שאני משאירה שערות במסרק. תמיד. כאילו, ולא הייתי שמה לב לזה, כאילו זה לא היה בתודעה שלי, כאילו להוציא את השערות מתוך המסרק אחרי שהסתרקתי. והיא תמיד הייתה מעירה לי על זה, ואני כאילו כל פעם, שוב פעם שכחתי לעשות את זה שוב פעם. עד שיום אחד, אני ממש זוכרת את זה, שהיא אמרה לי, את ילדה כל כך אסתטית, כל כך נקייה, כל כך מסודרת. איך יש לך שערות על המסרק? איך זה יכול להיות? היא אמרה את זה אפילו בינה לבין עצמה. סוג של, לא יודעת אם היא התכוונה לחבר לי את הערך למוטיבציה הפנימית שלי לעשות את זה, אבל זה מה שהיא עשתה. זה בדיוק מה שהיא עשתה, זה דוגמה מעולה. היא חיברה לי, יש לי ערך לאסתטיקה, יש לי ערך לניקיון, זה לא תואם את הערך שלי. אז יש לי את המוטיבציה לעשות את זה, ועכשיו בחיים את לא תראי אותי שוכחת. מדהים, כן. מדהים, מדהים, מהמם. אז זה בול זה. זה בול זה, כאילו למצוא באמת על איפה זה יושב, מה הערכים שאני יכולה לחבר אצל הילד, ויש מלא ערכים, נגיד עוד ערך שיש לילדים שהוא, אני חושבת שאין ילד שאין לו את הערך הזה, והוא מאוד גדול ומשמעותי, ואפשר לחבר אותו בהכל כמעט, זה עניין של שייכות, שילדים רוצים להרגיש שייכים, הם רוצים להרגיש חלק מהמשפחה, חלק מהבית, אז אם אני מחברת אותו לזה, זה כבר גם גורם לעוד מוטיבציה, כן? הבית שלנו הוא בית מסודר. אז אנחנו מסדרים את הבית, כולם מסדרים את הבית, כי אנחנו כולם ביחד. אנחנו חלק ממערך אחד. זה חלק ממערך אחד, זה מתחבר לו לערך, וזה עוזר. תמיד אנחנו איכשהו נוגעים בניקיון וסדר, את שמה לב? כן. זה קטע. זה באמת תופס אותנו, כאילו. כי כנראה זה מאוד משמעותי בבית עם ילדים. זה באמת מאוד משמעותי בבית עם ילדים. זה מאוד משמעותי בבית בכללי. נכון. לגמרי, אני חושבת שזה חלק מאוד גדול באמת מהחיים שלנו. אני פתאום חובה את זה, כאילו עוד פודקאסט אנחנו מדברים כזה על דוגמאות של ניקיון וסדר ועוד, וזה כאילו קטע. כן. זה מעסיק אותנו, מעניין אם זה, תגידו לנו אם זה מעסיק גם אתכם. או לחשוב על דוגמאות אחרות. כן. לא יודעת, זה הכי קל לי. אוקיי, אז אמרנו כדי לעורר מוטיבציה, מתוכי, הדבר הראשון שאני צריך לעשות, לחבר לי את זה לערך. נכון. יפה, מהמם. אבל אמרנו שיש 3 דברים. נכון, אז הדבר השני זה confidence. ביטחון. אוקיי, ביטחון. ביטחון, ואיך אנחנו יוצרים אצל ילד ביטחון שמביא למוטיבציה, זה נשמע כזה מנותק. אז עשי לנו סדר. אז זה לא, בעצם בשביל שלילד יהיה מוטיבציה לעשות פעולות, אני צריכה לתת לו הזדמנויות, לאפשר לו הזדמנויות להתנסות בדברים. ככל שאני נותנת לו להתנסות מבלי שאני מתערבת ומבלי שאני מהירה, הוא יצבור יותר ביטחון בתוך הדבר הזה. הוא יצבור ביטחון להתנסות, לא אמרת לנצח, להצליח. נכון, הוא יצבור ביטחון לנסות שבסוף בשביל לנצח, בשביל להצליח, זה התנסות. אני חייב לנסות. אני חייב להתנסות, כן, בדיוק, אני חייב לנסות. אני דייק, זה צריך להיות כל מיני דברים שצריך לתת לו להתנסות, ברמת היכולת שלו. שהוא ירגיש איזושהי חוויית הצלחה, כדי שהמוח שלו יעשה כזה משוואה של,
שווה לי לנסות. נכון, אנחנו צריכים ליצור הזדמנויות שהם יכולים להתנסות בהם, באתגרים שהם יכולים לעמוד בהם. כן, כדי ליצור להם תחושת מסוגלות. נכון, כאילו... זה גם חייב להיות קצת מאתגר, אם זה יהיה קל מדי זה גם לא עוזר. נכון. זה צריך להיות כאילו בדיוק באמצע הזה של לא קל מדי ולא קשה מדי, שהוא ירגיש שהוא היה מאותגר ושהוא התנסה ושהוא הצליח לפחות חלקית. נכון, מעניין שזה קשור למוטיבציה. אז אני חושבת שזה מאוד קשור למוטיבציה, כי ברגע שיש לי ביטחון במשהו, במיוחד בלנסות דברים חדשים, אז בא לי לנסות דברים חדשים, אבל אם אני מפחד... כי אני חווה את זה כאתגר. בדיוק, אם אני מפחד, אז אני לא רוצה לנסות דברים, אז ברור אז גם אין לי את המוטיבציה לנסות את הדברים החדשים. כן. אני יכולה לספר עליי בתור ילדה, שאחי, שהוא קטן ממני, אז הוא בשנתיים היה ממש ממש תחרותי, וגם מאוד מוצלח, כזה במשחקים וזה, בספורט, אני יודעת על מי את מדברת. את יודעת. אני יודעת מי מהאחים. אז היינו משחקים ביחד בדברים, ופשוט מראש הייתי מפסידה בכוונה. די, למה? אז כאילו ככה לי שליטה על הסיטואציה. זה נתן לך בחירה כאילו? כן, ככה לי כזה שליטה על הסיטואציה, אני לא צריכה להתעסק בכישלון, כי כאילו מראש פשוט נכשלתי. אני בחרתי בכישלון, אז ניצחתי אתכם, ביי. זה גם מעצבן אותו. ניצחתי אתכם, ביי, כי הפסדתי מראש. בדיוק, כזה. חיה בסרט. זה גם היה מעצבן אותו, אז כאילו זה היה עוד... שאני הייתי ילדה מגניבה, אני חייבת להגיד, הייתי ילדה, כל סיפור פה נפעמת. אוקיי. אבל באמת בדבר הזה, כאילו לא היה לי שום, אני אף פעם לא יזמתי משחק, לא רציתי להתנסות בדברים חדשים, ההורים שלי סופר השקיעו, היו שולחים אותי לקייטנה של טניס, לקייטנה של שחייה, לא סבלתי את זה, שנאתי את זה. ואני חושבת שכאילו הרבה מזה יושב על זה של, כאילו לא יודעת, פחדתי מההתנסויות האלה, לא היה לי את המוטיבציה באמת להיות בתוך הדבר הזה. זה מזכיר לי כזה, סתם, מחיי היום-יום, שיש כל מיני משחקים של כזה מבוגרים, באולינג, כדור, דברים כאלה, וחברה שלי טובה, ממש טובה, היא לא סבלה באולינג, ואני כזה, למה את לא אוהבת את זה? אז היא אומרת, אבל אני לא מצליחה בזה, זה לא כיף לי, אבל אני כזה, למה שתצליחי? לא התנסית בדבר הזה. כאילו, הרבה פעמים אנחנו נכנסים למשחקים חדשים, או לדברים חדשים שאנחנו עושים, ואנחנו רוצים להיות מצטיינים. נכון. כאילו, אנחנו לא יודעים, כאילו, להיות תלמידים. כאילו, אני תלמיד כל הזמן. אם אני אהיה תלמיד כל הזמן, אז סבבה לי. יש לי את הלגיטימציה להתנסות, כי אני לא צריך להיות פה בתור מורה או איזו אוטוריטה שיודע הכל. נכון. ואז כיף לי, אין לי לחץ כאילו. וזה אני יכולה להתחבר לזה, שזה מעודד מוטיבציה. אני גם חושבת שזה בסוף הופך אנשים להיות יותר מוצלחים. נכון. בן אדם יותר מוצלח זה בן אדם שלא מפחד לנסות דברים. נכון, אני תמיד נותנת את הדוגמה הזאת, שנכון אדם שהוא לומד הרבה תורה וזה קוראים לו תלמיד חכם. נכון. אז למה תלמיד חכם? למה לא מורה חכם? למה לא רב חכם? זה תלמיד. נכון, כי הוא חכם, כי הוא כל הזמן תלמיד, הוא כל הזמן לומד, הוא כל הזמן מתנסה. אז כן, אז זה מתחבר לי לזה. כאילו תכוונו את הילדים שלכם להיות תלמידים. נכון. אני חושבת שגם לנו כהורים, מעבר לליצור את האתגרים האלה, חשוב שאנחנו ניתן חיזוקים. חיזוקים? שני, תלמידת חכמים. התכוונתי לחיזוקים, שניתן חיזוקים לילדים שלנו על הדרך. על הדרך שהם עשו אותה. כאילו, וואו, ראיתי שממש התאמצת. נכון. של להתאמץ. זה גם יוצר ביטחון. זה יוצר ביטחון, וזה גם מראה לילד שהעיסוק שלי הוא סביב הניסיון שלו, סביב המאמץ שלו, ולא משנה אם הצלחת, לא הצלחת, מה שאני מתלהבת ממנו, זה מתפעלת ממך, זה שכל כך ניסית. זה מטורף. וואי, זה קלאסי לראות את זה שילד בונה מגדל, ואז כזה, תמיד המגדל איכשהו נופל באמצע, ואז כזה, אוי, לא נורא, תנסה שוב וזה, וכאילו המחמאות מגיעות תמיד בשלב שהמגדל שלם ומלא, שזה הגיוני, ווואו, איזה מגדל גדול, איזה מגדל גבוה עשית וכל הכבוד, וכאילו, בא לי שהמחמאות יבואו באותו ווליום, כשהמגדל נפל והוא ניסה לעשות שוב. וואו, חד משמעי. כי זאת הגדולה של הדבר הזה. לגמרי. מהמם שהגעת למטרה ולגובה המדהים הזה שהגעת אליו, יפי, כפיים, כל הכבוד. אבל כאילו, זה שנפל לך, והיית מה זה עצבני, והם עצבניים שנופל להם המגדל. וניסית שוב, פה אני רוצה להרים להם באותו מידה. והלוואי שהורים היו עושים את זה, ומורים, ומחנכים, ומטפלים. הלוואי שאנחנו נעשה את זה תמיד. קודם כל. כן, גם ברור שגם אנחנו נופלות בזה. בטח. אין זה. כי אנחנו מכוונני מטרה כאלה. נכון, כאילו אנחנו גדלים בעולם של תוצאות. תוצאות. אנחנו גדלים בעולם של תוצאות, ואז כולם מתעסקים בזה בצורה טבעית, בלי לשים לב בכלל. אז אנחנו פה לחזק של תשימו לב. כן. על אף שהעולם הזה מלא כזה בסלוגנים של תהנו מהדרך, הדרך היא חשובה, אבל זה לא נטמע. עדיין. נכון.
אני מסכימה איתה. ואז כאילו אנחנו פה שוב כאילו לתזכיר את הדבר הזה. נכון. שהדרך היא משמעותית. כאילו, היא הכי משמעותית. היא הכי משמעותית. מה זה שווה? הדרך זה השלב הארוך. כי בסוף מזה הוא יצליח. כן. אם הוא ינסה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, אם פעם אחת תתפלק לו והוא עושה משהו יפה, אז סבבה, זה יכול להיות מגניב, אבל אם הוא אף פעם לא ינסה שוב, אז לא הרווחנו מזה שום דבר והוא לא למד כלום. אמת. זה... אז זה הערך השני. כן. אוקיי? זה הערך השני. והערך השלישי זה choice, שזו בחירה. בעצם אנחנו צריכים לתת לילדים לבחור. זה גם משהו שאוהבים להגיד היום. אבל מה זה אומר? אף אחד לא באמת יודע. אוקיי, נכון. אוקיי, בחירה. אני אוהבת, שאנחנו מדברות על בחירה, את הדוגמאות על הבית ספר למצוינות. נכון, אז יש בית ספר למצוינות בארצות הברית, בית ספר מגניב כזה איך התלהבתי עליו? הוא באמת מגניב. יואו. אולי אנחנו ממליצים, מי שמחפש מה לפתוח בית ספר, טוסו לארצות הברית. כן, ותפתחו את זה פה אחרי זה. סתם, אין על הארץ. אז זה בית ספר למצוינות, וממש יש שם כל מיני דברים ממש מגניבים, בטח נדבר על זה גם עוד, גם בפרק הזה וגם בעוד פרקים, אבל מה שמתחבר לנו פה לעניין של בחירה, זה שנותנים שם, מדרבנים את המורים עצמם, את האנשי צוות, לתת אתגרים ודברים חדשים ללמד את הילדים. ואחד המורים החליט שהוא לוקח את הילדים לאתגר שהם רצים קילומטר או 2 קילומטר בכלום זמן, כאילו משהו... לא מותאם לילדים בכיתה... משהו לא מותאם, ברמה שכל הבית ספר הזה שבדרך כלל מחזיק מהדברים האלה אמר, אתה בטוח? כאילו... כאילו אנחנו רוצים שהם יצליחו בסוף גם, שיהיה להם חוויית הצלחה וזה, והוא אמר לא, אני אומר לכם, אני אצליח. ואז הוא התחיל להתאמן איתם, והוא מתאמן איתם, הוא כאילו היה לו קצת זמן עד שיש את התחרות בפועל, והוא מתאמן איתם, וכשקשה להם אז הוא מדרבן אותם, אתם כאילו כל הכבוד וזה, אבל מה הוא עושה מיוחד? זה שהוא החליט להכניס להם בחירה. הוא אמר, בואו נחשוב, זה גם בחירה וגם חשיבה יצירתית, כן? זה הוא ככה עשה את זה ביחד. כן, נפרק את זה אחרי זה. כן. הוא שאל אותם, כשהיה להם קשה, הוא שאל אותם, מה יעזור לכם להתקדם עוד עכשיו? כאילו להצליח במשימה הזאת. ולהמשיך לרוץ, כי הם היו מתעייפים באיזשהו שלב. מה יעזור לכם להמשיך לרוץ? והם חשבו ביחד על כל מיני פתרונות יצירתיים. חלק זה היה נגיד לתת איזשהו פרס בסוף. אבל חלק זה היה דברים חמודים כאלה, כמו להתחפש לאיזה דמות ממשחק שהם מכירים, ושהוא ירדוף אחריהם, יצטרכו לברוח ממנו. לעשות את זה כמו משחק מחשב כזה. כן. שזה רעיון סופר יצירתי ומגניב, ובאמת בסוף הוא הצליח. כל הכיתה הם עמדו ביעד. כל הכיתה ב' הצליחה לרוץ קילומטר בכלום זמן. וואו, מגניב. ממש מגניב. מגניב, מעניין מה היה גורם לנו להצליח לעשות את זה. כל 200 מטר דונץ. דונץ. זה היה יכול לעזור. זה היה עוזר. זה היה עוזר, נכון? אבל הנה, בבקשה, זה העלה לך את המוטיבציה לעשות את האתגר הזה. לגמרי. מגניב. אז את בעצם אומרת שאני יכול לתת לילד בחירה, אני כאילו שולח אליו את המחשבה מה יכול לעזור לך. לצלוח את המשימה שאני נותנת לו, ואז זה בדיוק הבחירה שאני נותנת לו, וגם הם עשו סוג של תוכנית, הם עשו תכנון של תוכנית כזה, נכון? ביחד. נכון. וואי, את יודעת שהקטע הזה של לתכנן תוכנית, זה מאוד עוזר לי, אני רואה את זה בחיים האישיים שלי, נגיד אם יש לי כזה המון דוחות לעשות, והמון עבודת כזה טיפסולוגיה ובירוקרטיה שאני לא סובלת, אני מאוד אוהבת כאילו לקחת חברה טובה ולהגיד לה, תקשיבי, בוא נלך לבית קפה. אז זה תמיד מערב לי פן. כאילו אני חייבת שזה יהיה לי פן כדי שזה יורד למוטיבציה. בוא נלך לבית קפה יפה. נקום בבוקר. אני אביא את המחשב שלי. את תביא את המחשב שלך. אני אעשה עד ככה 10, נעשה את המשימות הראשונות, אחרי זה ארוחת בוקר. כאילו, יש משהו בתכנון הזה שעושה לי סדר, וגם אני בוחרת, כאילו, לעשות את זה באופן שונה מאיך שהעבודה מצפה ממני לעשות את זה, כי אני עושה את זה, בצורה שהיא פן, וזה השלישי בעצם, הכיף. נכון. הכיף. והכיף זה, שגם המורה הזה הכניס את זה. נכון. איך אני אעזור לכם, והם יצרו כל מיני דברים כיפים, ברור שהוא לא היה חושב עליהם גם. אז הפן והכיף וההנאה עם א', זה גם עוזר לי למוטיבציה. זה מאוד עוזר למוטיבציה. אני חושבת שזה גם מתחבר אפילו לערכים שלנו. לילדים יש ערך של כיף, לכולם יש ערך של כיף, גם לנו יש ערך של כיף, אנחנו רוצים ליהנות, זה ערך. נכון. וואי, זה חתיכת ערך מבחינתי. לגמרי. כאילו אני תמיד אומרת, לא כיף לך, כאילו לא, אל תעשי. בדברים מסוימים. אבל ברור שכיף זה חלק מאוד מאוד משמעותי מהחיים שלנו, וזה גורם מוטיבציה מאוד גדול. מגניב. ממש, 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 אני מסכימה על זה, זה חלק ממש חזק. אז זה בעצם 3 הרכיבים שיוצרים לנו, רוקחים לנו את הדלק.
את הדלק שנקרא מוטיבציה. את הדלק שנקרא מוטיבציה, ועכשיו אנחנו נדייק את זה עוד יותר, ונגיד שזה הדלק שמתדלק לנו את המוטיבציה הפנימית. אני אחלק את זה, כי יש שני סוגים של מוטיבציה בעצם. יש לנו מוטיבציה חיצונית, שזה extrinsic, ומוטיבציה פנימית שזה intrinsic. אני אגדיר אותם. מוטיבציה פנימית זה רצון שלי שבא מתוך איזושהי סקרנות גדולה. זאת אומרת, אני מסתקרן, יש לי בזה אתגר, משהו מתוכי, מסתכל על זה ואומר, וואי, בא לי לעשות את זה, בא לי להתנסות בזה. מוטיבציה חיצונית היא כדי לקבל משהו. אני עושה את זה כי אני אקבל כסף, אני אקבל תגמול, או שאני אמנע מעונש, נגיד, כדאי לי לעשות את זה כדי לא להיענש, אז זה גם סוג של תגמול, או שזה לעמוד בציפייה של אחרים, אז כאילו, אם ההורים שלי יחייכו, אם המורה שלי תגיד לי כל הכבוד, מוטיבציה חיצונית. נכון. זה כל הטבלאות חיזוקים האלה. נכון, גם מוטיבציה. הן עובדות על מוטיבציה חיצונית. נכון, אז בעצם שלושת הדברים שנתנו, הם שייכים למוטיבציה פנימית. איך אני מעורר את זה מתוכי. מעורר את זה מתוכי, בדיוק. מתוכי. עם החיזוקים. כן. יש לי בעיה בדגש. סתם. והמוטיבציה החיצונית, כמו שאמרת, זה באמת עם תגמולים, ואני חושבת שהיום אנחנו מאוד מתעסקים באיך אני מעורר את המוטיבציה הפנימית, איך אני רוצה מוטיבציה פנימית. נכון, העולם מאוד הולך לשם. מוטיבציה פנימית מול הילדים שלי, אני רוצה שהם ירצו את זה, אני רוצה גם אנחנו כמבוגרים. אתה רוצה את זה באמת? אתה רוצה את זה באמת? למה אתה רוצה את זה? לא יודע. תעשה את מה שאתה באמת רוצה. לא יודע. לא, כי גם יכול להיות שדברים שעזרו לי במוטיבציה חיצונית, פתאום נהיו לי פנימית. כאילו, קצת קשה לי להבחין בדבר הזה. זה באמת משתלב הרבה פעמים. אני חושבת שהם כן נכנסים אחד בתוך השני. אני חושבת יותר מזה, שלחשוב שאפשר רק מוטיבציה פנימית, זה לחיות בסרט. כאילו, זה לא הגיוני. למה? בסוף אני יכולה להסתכל עלינו כמבוגרים, כאילו כן, אנחנו רוצים לצפות את זה מהילדים שלנו, אבל בסוף תסתכלו עלינו כמבוגרים. אני לא מכירה אף אחד שכל בוקר קם בבוקר ואומר, וואלה, בא לי ללכת לעבודה. עכשיו, אתה יכול מאוד לאהוב את העבודה שלך ולרצות ללכת, ובכל זאת, יהיו בקרים שאתה אומר, לא בא לי ללכת. נכון, בא לי חופש, בא לי לטייל, בא לי לגוון. בא לי לישון, לא בא לי, פשוט לא בא לי. הלכתי רחוק, הלישון זה באמת הכי פרקטי. לגמרי. וזה קורה לנו עם מלא דברים, עם מטלות הבית. את רוצה לרצות לעשות אותם. עוד פעם, חזרנו לדוגמאות ניקיון. נכון. רגע, אני אגוון עם דוגמאות ניקיון, לרדת במשקל. לרדת במשקל. אני רוצה את זה, אבל בפועל זה לא מחזיק. נכון. ואם אנחנו רוצים שתהיה מוטיבציה, ובן אדם ממשיך לעשות, אז אנחנו מבינים, היום באנשים הבוגרים שלנו, כאנשים בוגרים, אנחנו עושים את זה בצורה נורא טבעית, שאנחנו משלבים את הדברים. אנחנו עושים דברים מראש, בדרך כלל, מתוך מוטיבציה פנימית. נגיד, אני מוכרת את המקום עבודה, כי באמת יש לי תשוקה לעשות את הדבר הזה, זה מתחבר לערכים שלי, יש לי ביטחון להתנסות שם, יש לי בחירה בתוך המקום הזה. בדרך כלל ככה אני בוחרת את המקום עבודה. נכון. עוצמי ואז אני אגיד. אבל יש את הימים שאני קמה לא בטוב, ומצד שני, יש לי גם ערך של מוסר עבודה, ויש לי מחויבות לאנשים שאני עובדת איתם. נכון, חשוב לי שהמנהל שלי יהיה מרוצה, נכון. וחשוב לי לקבל שכר בסוף חודש. נכון, אז אפשר להגיד שזה מוטיבציה פנימית, אבל בסוף אתה אומר, כן, אבל לא בא לי. כן. אז אתה קם ואתה אומר, טוב, אני אלך, אני אעבוד שעתיים סופר חזק, ואני אקנה לעצמי קפה מפנק כזה. כן. נצא להפסקת צהריים עם חברה. כן, אני אעשה לעצמי כל מיני תמריצים כאלה, וזה יכול להיות דברים נורא נורא קטנים. ושאת בעצם אומרת את זה, כי את אומרת זה בסדר. שאנחנו משתמשים. מה זה בסדר? חייב. כן. אנחנו לא יכולים לא לחיות בסרט שאפשר לחיות רק על מוטיבציה פנימית, זה לא עובד. נכון, תהיה קשוב לרק מה שאתה רוצה. שנייה, חיים, אבל זה לא מחזיק, זה לא מחזיק מים. זה אנשים שלא מצליחים להחזיק דברים לאורך זמן. כאילו ההבנה הזאת שאני לא יכול לחיות על מוטיבציה פנימית, היא הבנה חשובה ובוגרת. ואני חושבת שכהורים חשוב להבין את זה גם, כי הנה, גם לילד שלי לפעמים הוא זקוק למוטיבציה חיצונית שאני אתן לו. נכון. אני לא אומרת לחיות על לתת פרסים וממתקים, ברור שלא. אבל להבין שלפעמים גם לא בא לעשות מטלות בית, כמו שלי לא בא. נכון. זה הכי הגיוני. וצריך, אז אנחנו נמריץ את עצמנו. נכון, ואז אנחנו יכולים באמת לעזור. החוכמה, הרעיון, הבגרות, היא ללמוד לעשות את השילוב בין שניהם. נכון. אני אתן את הקונטרה רגע, ואני אגיד שבעולם של ניתוח התנהגות, מאוד מעודדים מוטיבציה חיצונית, דרך חיזוקים וזה, ואז כאילו, גם פה אני רוצה לתת את הקונטרה. מהמם, תשתמשו בזה גם, אבל תחברו את זה גם למוטיבציה הפנימית. נכון, אני חושבת שיש באמת, אני חושבת שיש מקום מאוד מאוד חשוב באמת בחיזוקים האלה, בדברים ספציפיים שאני רוצה ללמד אותם, כאילו טבלאות חיזוק וזה דברים שאני צריך פשוט ללמוד אותם עכשיו. כן, יש לי כאילו ילדים שאנחנו צריכים... אולי יש פה אנשים שלא מכירים את המושג טבלאות חיזוק, אז אני רק אומרת שכאילו,
זה כאילו נשמע ברור, לא, אבל... יכול להיות, אז רגע. שנגיד סתם ילד עשה איזה מעשה טוב, אז לקחתי מדבקה, שמתי בטבלה, הוא הגיע ל10 מדבקות, הוא מקבל פרס. חיזקתי אותו, לדוגמה. טבלת חיזוק. כן. אז טבלות חיזוק עובדות הרבה פעמים לכל מיני דברים, ואני חושבת שהם מאוד שימושיים, כשאנחנו רוצים ללמד משהו מאוד מאוד ספציפי. אם אני רוצה התנהגות שהיא תהיה ממושכת, ולאו דווקא למידה של משהו חדש, כמו... מה, גמילה נגיד? גמילה זה נושא סופר חלוק, נורא קשה לי להגיד, אז אוקיי, גם מה אז שעלה אני- לי ישר לראש, אבל יש אנשים שאומרים שחייב להשתמש בטבלאות חיזוק בגמילה, ויש אנשים שאומרים שאסור להשתמש בדיוק בגלל הנושא הזה של המוטיבציה. כן. שכאילו, רגע, אני רוצה שזה יבוא מתוכו, ולא מבחוץ. כן, אבל כאילו זה דבר נורא טבעי. דווקא נשמע לי שמתוך השיחה שלנו אנחנו רוצות לערב את שני הסוגי המוטיבציות. גמילה זה נושא נורא טריקי מרגיש לי, אני לא יכולה להגיד על זה דווקא ככה או דווקא ככה, וגם זה נורא תלוי אולי ילד. פר ילד באמת. זה נורא תלוי ילד, אני חושבת שזה עיקר העניין של הורה מכיר את הילד שלו, והוא יודע מה יעבוד איתו. יש ילדים שאם אני אתן להם טבלת חיזוק, אז עכשיו להתנהגות הזאת, הם תמיד יצטרכו לקבל חיזוק, ואני לא אתן חיזוק כל החיים לילד שלי על זה שהוא הלך לשירותים, נכון. אוקיי? זה לא הגיוני. נכון. וואי, את ממש מזכירה לי שהיה לי מטופל, שהוא כל כך רצה, הוא היה ילד שהוא לא כזה מדבר, הוא היה בגן תקשורת, הוא היה מדבר כזה מילים, צירופים, והוא רצה לגדול, היה לו מוטיבציה פנימית לגדול. ואז הוא הגיע לשלב הזה של הגמילה, והוא רצה להראות לכולם שהוא כאילו חלק מהם, כי כולם מדברים כבר במשפטים וזה, והוא מבין. וואו. והוא רצה גם להיות חלק, ולא היינו צריכים לעשות לו שום טבלאות חיזוק. כי זה התחבר לו כנראה לערך של אני גדול, אני עצמאי, ברור. אני בוחר בזה, כי אני רוצה להיות כמו כולם. איך אומרים? גמל את עצמו? כן. מוטיבציה פנימית כזה. מוטיבציה פנימית לגמרי. ואני אגיד שיש גם את הילדים ההפוכים, שלא משנה כמה טבלאות חיזוק עשינו להם, לא אכפת להם. לא אכפת להם. די, תנו לי את ממשיכים החיתול שלי. לפספס, מעדיפים את הטיטול, כן. וצריך ללכת לאנשי מקצוע שמתעסקים בגמילה, זה לא אנחנו. אנחנו מייעצות, אנחנו עוזרות, אבל לא, זה לא שלנו. כן. ואז אבל שם... באמת זה שייך מי הילד. מי הילד שיושב מולי, מה ההתנהגות שאני רוצה ללמד, מה האורך זמן שאני רוצה להחזיק את הטבלאות חיזוק האלה. כן. אני אגיד שכן אנחנו משתמשות את זה נגיד בטיפולים, כשאני רוצה ללמד נגיד ילד להפיק צליל חדש. אז אני חייבת שהוא יתרגל בבית. נכון. וזה גם גורם מוטיבציה לילד, זה גם קצת גורם מוטיבציה להורים, מוטיבציה חיצונית, שאני נותנת להם טבלת חיזוק, כי הם צריכים להחזיר לי את זה. להורים זה נו נו נו, לילדים זה כל הכבוד, במוטיבציה החיצונית, אבל זה עוזר, וככה הוא לומד את התרגיל הזה, ובסוף הוא מציים אצלי טיפול, והוא לא מצפה שיתנו לו עוד חיזוקים, בשביל זה שהוא למד להגיד רש, נגיד. אז אני אומרת, שם טבלת חיזוק, זה דבר מבורך. כן, אז בעצם להסתכל על הילד ולראות, שנייה, זה בא לו מבפנים, יש לו, זה מתחבר לו לערך שלו, אפרופו דיברת על היגוי, שיש ילד שהוא כבר בן 13 שהוא בא אליי לקליניקה, ויש לו סמך ושינים לשון בחוץ, יש לו המון מוטיבציה לשנות את זה, כי זה כבר נראה לא בדיוק כיף, כאילו זה לא נראה אסתטי, אני לא נשמע כאילו בוגר, אז הטבלאות חיזוק זה פחות. הוא לא צריך את זה כי יש לו מוטיבציה פנימית. נכון. אז כל הזמן להסתכל על הילד, או להסתכל על עצמי ולשאול, שנייה, יש לי מוטיבציה פנימית לדבר? אם כן, מהמם, אני רץ על זה, מחזק אצלי את הערכים שדיברנו עליהם קודם, את הערך, את הבחירה ואת הביטחון. ואם אין לי, אז אני צריך דברים חיצוניים שימריצו אותי לעשות את הדבר הזה. כן, בגבול מסוים גם, אני חושבת. כאילו, צריך לבחור את זה. צריך לבחור את זה, וצריך גם לראות שיש איזשהו בשלות, וסתם אני חושבת על ההקשר של היגוי ספציפית, אז הרבה פעמים מגיעים אלינו ילדים, כי הורים נורא דואגים מההיגוי שלהם, ואנחנו אומרים, אבל הוא לא בשל. הוא נורא קטן, זה לא מעניין אותו, הטבלת חיזוק לא תעזור. כן. כי אולי הוא ישים את המדבקה ויפיק את זה כשאני אגיד לו את הפעם אחת, אבל זה לא מעניין אותו, אז הוא לא יצליח להכליל את זה. אז צריך שתהיה איזושהי מוטיבציה פנימית. אני חושבת שאנחנו מגיעות למסקנה שצריך את שניהם. צריך את שניהם, חייב את שניהם, כשהדלק הראשוני גם כן צריך להיות הפנימי, אני חושבת. כן. אחרי זה אפשר לחזק את זה עם המוטיבציה החיצונית, אבל הבסיס של זה כן חייב להיות מוטיבציה פנימית יותר. כן. יפה. כן, אני אגיד גם עוד משהו שלא אמרנו על כלי שאפשר להשתמש בו. נכון, יש לנו פה את הנקודה של בוסטים. בוסטים שסבבה, אמרנו מה יוצר את הדלק, עכשיו מה נותן אקסטרה. נכון. מכירה את הדברים האלה, מה משכלל את הדלק. שהוא יהיה 98 ולא 95. כן. אז... שתי נקודות. יש שתי נקודות, נכון. אז נקודה אחת, זה, די אמרנו את זה, אני חושבת שזה לתת חיזוקים על דברים ספציפיים, מתחבר כאילו לדרך.
שאמרנו. כן, אבל זה דיוק חשוב. אבל זה דיוק חשוב. שהרבה פעמים כאילו הורה רוצה להחמיא לילד, וכזה אומר לו, איזה אלוף אתה. עכשיו, יופי, המחמאה הזאת לא נותנת לילד הרבה. כלום. אוקיי, ניסיתי להיות עדינה, הרס לי את זה. אני גם משתמשת בזה, בגלל זה אני מרגישה שזה בסדר להגיד את זה. אני משתמשת בזה, אני אומרת, וואו, אתה אלוף וזה, ובפועל אחרי זה אני אומרת, מה זה אומר? אז כאילו ממש שאנחנו מחמיאים להם לדייק, כאילו כל הכבוד שאספת את המשחקים, או גם אנחנו עושים את זה בהיגוי הרבה, לא איזה אלוף, כאילו איזה מדהים שפתחת את הפה כמו שצריך. נכון, איזה עיגול שפתיים מדויק. כן, ממש כאילו לחדד על מה אני מחמיאה לו, כאילו להגדיר. נכון, אני חושבת, ואפשר גם להשתמש בזה בדברים שהם לא הכי טובים יצאו לילדים, נכון? נגיד הם חוזרים עם איזשהו ציור הביתה, אל תגידי וואו, זה ציור מהמם כשהציור מכוער, בסדר? לא צריך, זה לא, גם ילד יודע, הם יודעים שאנחנו מחרטטים אותם, הם לא זקוקים לזה, אבל את כן יכולה להחמיא על משהו ספציפי. וואו, איך נשארת בתוך הקווים? כן, וואי, בכמה צבעים השתמשת? השתמשת בהמון צבעים. זה ממש מגוון. כן, יפה. הילד יעוף על עצמו מזה, הרבה יותר תאלוף, איזה ציור מהמם. נסיך שלי עם אז תדייקו. כן, ונקודה שנייה זה שימוש בשפה. שפה היא תמיד תומכת בשינויים התנהגותיים, סתם שתדעו שזה כזה משהו, אנחנו נעמיק בזה באחד הפודקאסים, זה יושב לי בראש. אז באמת, השפה מאוד מאוד עוזרת למוטיבציה, ואנחנו שוב חוזרים לבית ספר שאני כל כך אוהבת בארצות הברית, שבאמת השפה שלהם הייתה שונה, האופן שבו הם דיברו. נכון, הם ממש משתמשים, יש להם המון סלוגנים כאלה שהם משתמשים בהם, שהם חלק מהשיח שלהם, כדי לעזור לילדים להתקדם, וכדי כדי להכניס להם לתודעה כל מיני ערכים טובים. אז נגיד בהקשר של מוטיבציה, ממש הם מספרים שם שיש איזו ילדה בגן חובה בכלל, שכאילו שם זה מתחיל עוד מגן חובה, הבית ספר שהיא בגן חובה ויש שם קיר טיפוס, כן, הבית ספר המצטיין הזה, אז יש שם כל מיני דברים שווים, אז יש שם קיר טיפוס והיא מטפסת בקיר וקשה לה, ואז פתאום הם שומעים שהיא אומרת, when it gets harder, I work harder. מה זה אומר שאני תתרגם סתם, כשזה נהיה קשה יותר, אני עובד עוד יותר קשה. וממש הכניסו את זה לשפה לילדים ברמה שידעה בת 5, כשהיה לה קשה, עצרה ואמרה, כשנהיה קשה, אני עובדת עוד יותר קשה, ואני אומרת, יואו, אז אלופה. אני שמעתי את זה ואמרתי, אני חייבת להכניס את זה בבית שלי, אני חייבת ללמד את הילדים שלי את המשפט הזה, ופשוט מה שהם עושים זה שהם חוזרים על זה כמנטרה כל הזמן. מישהו אומר שקשה לו, הם לא אומרים, לא נורא, תנוח, כל הכבוד שהתאמצת. הם אומרים, כשנהיה קשה, אנחנו עובדים עוד יותר קשה. יפה. איזה אמירה חזקה זה, שילד הולך עם אמירה פנימית כזו, של אני עובד קשה. כן. זה כאילו יוצר state of mind כזה חזק, תודעה חזקה, שיודעת להתמודד כאילו עם החיים. כן, שלא מתייאשת. כן, אז באמת להשתמש בשפה. שפה, אפשר לחשוב על כל מיני משפטים, זה לא חייב להיות ספציפית המשפט הזה, העניין הוא באמת לתת איזשהו משפט שהוא כמו מנטרה, שהילד יודע כבר, כאילו שזה כבר נכנס להיות חלק ממישהו. נכון, יש לי משפטים כאלה בראש. אבא שלי תמיד היה אומר לי, את גזעית, עכשיו גזעית זה מילה של 100 שנה, סבבה? אבא שלי באמת מבוגר, אבל הוא תמיד היה אומר לי, אתם הריות, הוא היה אומר לנו כל הזמן, אתם הריות, וזה כאילו בראש. נכון. זה מהדהד. זה מהדהד, אני חושבת שההורים לא מבינים כמה השפעה יש להם אפילו בדברים האלה. אני ממש זוכרת את זה. יש את המשפטים האלה של שמשהו שאמרו שהם יודעים. אני זוכרת שלי תמיד אותי חיזקו על זה שאני חכמה, שכאילו אני יודעת דברים, והיה לי מבחן פעם אחת שנכשלתי בו, כאילו ממש לא עניתי על כלום, ביסודי כזה, כן? כתב ומשהו כזה, וממש לא עניתי על כלום, כאילו ברמה שכתבתי בתשובות, אני לא יודעת. זה מה שכתבתי. ככה הגשתי את המבחן, ואז אבא שלי בא לאסוף אותי, והוא רואה כאילו אני מביאה לו את המבחן, והוא מסתכל על המבחן, והוא מסתכל עליו ואומר, אני לא מבינה למה לא קיבל ציון יותר גבוה. את צדקת. למה? את באמת לא יודעת. זו תשובה נכונה. אוי, אבא שלך חורג. ממש, וכאילו, אבל המשפט הזה הולך איתי. כי כאילו אמרתי, אוקיי, אני לא סתומה. כאילו הוא נתן לי להרגיש שאני לא סתומה, שיש פה... אמרתי פה משהו שבאמת, כאילו... שבאמת נכון. יפה. שזה מתחבר לעוד מלא דברים, אבל אני אומרת, כאילו כמה ההורים שלנו יכולים להכניס לנו לתודעה משהו, וללכת עם זה. נכון. וזה מטורף. יפה. אהבתי את הבוסטים לדלק. בוסטים טובים. יפה. אז כרגיל, איך אנחנו מסיימים? מה אנחנו רוצות שהם ייקחו היום? מה הם יצאו? אוקיי, אז אני אגיד משהו שקצת כזה, אולי הורס את כל מה שאמרנו, סתם, לא הורס את כל מה שאמרנו, אבל זו נקודה ממש חשובה לדעתי, שמוטיבציה זה דבר מדהים, ודבר חשוב, גם הפנימית, גם החיצונית, כמו שאמרנו,
אבל זה גפרור, זה רק מצית לנו את האש. ובסוף, בשביל שאנשים יתמידו בדברים וימשיכו לעשות דברים, צריך להכניס את זה כהרגלים. כאילו חשוב שנכניס לילדים שלנו הרגלים מסוימים, אנחנו רוצים שהם יעשו משהו באופן קבוע, מבלי שנתעסק האם הוא רוצה, לא רוצה, ולריב איתו זה צריך להיות הרגל, משהו שבא לו כאילו באוטומט, בלי לחשוב. כן. אז צריך להכניס גם את זה מעבר לעניין של מוטיבציה. זה ממש נכון, כי אנחנו יכולים פשוט לעבוד על פיקים של מוטיבציה, כאילו, אני עושה דיאטה השבוע, ואז זה כל היום לעבוד בזה. כן, צריך להכניס את זה להרגל כדי שזה ישתרש. נכון, גם כדיאטה באמת, כאילו אם את רוצה שזה יהיה משהו אמיתי, צריכה להכניס הרגלים של אוכל. כן, ממש. נכון. ואני אגיד, שאני מאוד אוהבת את הנושא הזה, ומה שהייתי רוצה שאנשים ייקחו, זה שאני, יוצא לי לפגוש הרבה אנשים שהם כזה, לא יודעים למה יש להם מוטיבציה, הם כזה, אני לא יודע מה אני רוצה, אין לי איזה חלום, אין לי איזה משהו שדוחף אותי קדימה, וואי, איזה אמביציות יש לך, איזה שאיפות, כאילו, אני בקטן. וכאילו, אני לא אוהבת, כאילו, לא רוצה שאנשים יסתכלו על זה ככה, כי יכול להיות לי מוטיבציה לשבת עם כוס תה במרפסת שלי, בנחת, ויש לך מוטיבציה לנחת רוח, וזה לא אומר, אתה לא צריך כאילו לדמיין איך אתה מרים עיר חדשה, בשביל להגיד שיש לך מוטיבציה להניע דברים. לכל אחד יש איזה משהו שמניע אותו. כאילו, ותתחברו לזה, זה לא חייב להיות דברים מטורפים. נכון, אפשר להתחיל בדברים קטנים, דווקא, אני אוהבת את זה. כן, אפשר להתחיל בקטן, יש בתוככם רצונות. נכון. תמצאו אותם. זה יפה, כי זה באמת איזשהו תרגול. כן. כאילו, ככל שאני אתרגל את זה יותר, אז... אני אמצא. כן. נמצא את מה שבתוכי. אהבתי. כן. יואו, שני, היה ממש כיף. גם לי היה כיף, היה מוצלח כמו בפעם הראשונה. כן, והיה לי המון מוטיבציה לעשות את זה. יאללה, סיימנו.